שוב ערב טוב לכם. המשטרה מגיעה היום לבית המשפט, הפעם בתפקיד הנאשם. ביולי האחרון פשטה המשטרה על ביתו של אלכס זינגר, תושב אפולה, בעקבות טעות בזיהוי. מכתב ההגנה שהגישה היום לבית המשפט מודה המשטרה, פעלנו שלא כחוק. זיו ציון כתבנו עם הפרטים. לא אחת אנחנו עדים כיצד אזרחים תמימים נופלים קורבן במלחמת ההתשה בין העבריינים לבין רשויות החוק. זהו סיפורו של אלכס זינגר, פנסיונר מאפולה, שהמשטרה חשדה שבמחסן ביתו מוסלקים קילוגרמים של סמים מסוכנים. זה ממש לא יאומן מה קורה פה. אני לא יודע פה, או פה עובדים חוקים, או פה משתמשים בחוקים הלכה, או שכונתיים חוקים, אני לא יודע, אבל לא, רק לא חוקים של המדינה. זה ממש כמו אנקדוטה, נכנסים לבודקים של מי מחסן, מה אין להם מערכת, אין להם מחשיבים עכשיו בזמן כזה. כאן בתמונה שצולמה במצלמת ההבטחה שמותקנת במחסן הבית, רואים בלש ממשטרת אפולה מנסה לפתוח דלת ראשונה, דלת שנייה, ובניסיון השלישי נפתחת דלת המחסן של זינגר. בסדר, זה המחסן שלו, זה הצור שלו. היא מצלמה, אחי זה משדר לאן שהוא. כבר ברגעים הראשונים של החיפוש הבינו הבלשים שהם הגיעו למקום הלא נכון, ושכל תנועה שלהם מתועדת ומצולמת. שלום, מה שלומך אדון? בסדר. שמע, אני מהמשטרה, אוקיי? כולנו מהמשטרה. איפה אתה גר? פה. הוא כאן, למרות שהשמש לא זורחת בתוך הבניין, דואג אחד מהבלשים להסתיר את פניו ולידע את חבריו לצוות, תוך שהם מובילים אותו אל מחוץ לטווח המצלמה בטענה שחם מדי בבניין. טוב, בואו נלך רגע החוצה שנוכל לנשום אוויר ונדבר בצד, בסדר? בסדר. כעת אלכס זינגר תובע את המשטרה ואת הבלשים באמצעות עורך הדין דוב הירש בטענה כי החיפוש התבצע באופן שאינו חוקי ובגין חדירה לפרטיות. אמרו שזה, לפי החוק אנחנו יכולים ככה להתנהג, יכולים ככה לעשות כאלה חיפושים וכל מיני דברים. אני לא, אז בשביל מה החוק? אני לא יודע. אם הם יכולים לעבור על החוק. בשביל מה החוק? פרקליטות המדינה מייצגת את בלשי המשטרה טענה כי נגד שניים מהבלשים ננקטו הליכים משמעתיים, אך לטענתו של זינגר המשטרה עושה את הכל חוץ מלאכוף את החוק. אני יכול להגיד שהמשטרה בכלל לא עובדת. וזה מה שהם עשו, זה בכלל איזשהו אנקדוטה. זה ככה מקצוענים עובדים? סליחה, באמת?